ואם כבר אמרנו מועמדים קלטים, הנה מועמדת שאולי בזכות היוזמה הזאת הייתה מגיעה רחוק, אנחנו מדברים כמובן על אפרת לוי. שלום, נזכיר למי שלא מכיר את שירך גן האמונה. בגן האמונה אני צמחתי, ומכוכב נולד אני פרחתי, מאם האדמה אני שאבתי, כוח חיים ואמונה. בגן האמונה אני צמחתי, ומכוכב נולד אני פרחתי, לבדי בין כותלי. שלדעתי זה שיר שנזכר, ובכלל את נזכרת יותר מהאנשים שהגיעו אפילו לגמר, לא? אני חושבת שהשיר עשה את שלו, והמסר שהשיר מביא איתו. חבל מאוד כשזה לא התפרסם הרבה יותר מה שציפיתי. כמה זמן עבר מאז הביצוע הבלתי נשכח הזה? כמדומני 3 שנים או 4 שנים. ואנשים עדיין ניגשים אלייך, מזמזמים לך את זה, כפי כל הזמן. שכולנו כאן זמזמנו את השיר? ממש, בכל מקום שאני הולכת, אני שומעת את השיר, אנשים מעורים לו, נכנסים ליוטיוב, מכירים אותי, מזהים אותי, נורא נחמד. אז מה השתבש שם? למה לא הגעת לשלבים האחרונים לדעתך? לא הגעתי לראשונים. את יודעת מה, כן, זה את אמרת, כן, נו, למה? האמת היא, קודם כל אולי זה רצונו של בורא עולם, ואני מקבלת הכל באהבה. זה תמיד. כן. שנית, לדעתי, הם לא ידעו איך לאכול אותי, באתי לא בגיל מתאים, נכון, ועם שיר שפתאום ככה הפתיע. אבל הקהל מת עלייך. אוהבים את השיר הזה. איך את מסבירה את הפער הזה בין שופטים לקהל רחב בהקשר הזה? תראה, לא נתנו מספיק חשיפה לשיר מלבד רק הקטע שבאתי בתוכנית. השיר יצא לאור כשיר מוגמר. יש לי פה את הדוגמית הזאת, שזה הסינגל שלי, הראשון של גן האמונה. ואגב, המשכתי הלאה, והוצאתי גם את השיר צ'אנס לשלום, שבימים אלו ממש יוצא החוצה, אז אפרת ממשיכה. בדרך כלל אנחנו לא אוהבים שזמרים מקדמים את הדברים שם, אבל בשבילך, עד חצי המלכות. אז אלו הסינגלים. יש לך משהו לסיום, משפט להגיד לצביקה הדר וחבר מרעיו שלא נתנו לך צ'אנס להתקדם? תראה, לא שלא נתנו לי צ'אנס להתקדם, החשיפה הייתה טובה, אני מודה להם, מודה באמת שבכלל בחרו אותי להיכנס לתוכנית. יופי. זה קרש קפיצה. שיהיה בהצלחה בהמשך ותודה רבה. תודה רבה לכם. ביי. ערב טוב.